שלום חברים, היום אני אראה לכם כל מיני דברים. אז דבר ראשון אנחנו מתחילים עם הכדור הזה. הכדור הזה נועד למי שיש תינוק וגם למי שכואב ברגליים. שימו לב, יושבים עליו ככה ואז זה עושה טוב לרגליים, כי הרגליים ככה, אתם רואים? הרגליים משתחררות. ואז אם יש תינוק מחזיקים אותו על הידיים וככה זה גם מתנועע, אתם מבינים אותי? ואז זה מתנועע, ואז התינוק נרגע כי כאילו מקפיצים אותו וככה הוא נרגע, אתם מבינים? עכשיו עוברים לפריט הבא חברים. שימו לב, הפריט הבא הוא ארון, אבל לא סתם ארון, ארון עם מראה וארון שזז, והייתם מאמינים, תסתכלו. זה הארון, וחוץ מזה זאת אני. זה הארון, הנה יש בו מראה. ויש בו כזה חלק. כמו שאתם רואים, הארון הזה יכול לזוז. איזה? מפליא, נכון? תסתכלו. רוצים לראות משהו מדהים? אם אני שמה את היד כאן, אני באה לסגור את הארון, הוא נעצר לפני היד שלי. רגע, מההתחלה, עד שתראו. ועכשיו אני סוגרת. ראיתם? הוא נעצר לפני ידי. בואו נראה את זה שוב. פתחתי את הארון, אני לא משקרת לכם, הארון פתוח לרווחה. שמתי את האצבע כאן, אני לא משקרת לכם, לא מזיזה אותה. שימו לב, נעצר. איזה ארון מתוכפל. וכל הארון הזה, רק לא יודעת כמה שקלים, אבל כדאי לכם לקנות אותו, זה ארון מהמם. טוב, בסדר. אז אני הייתי יובל, ותעשו לי לייק כמובן, נכון? מה לא?